ספר החנגל מדמנת מאת רות שלוש הוא ספר ביוגרפי. הספר מספר על ההיסטוריה של משפחה יהודית מרוקאית שהייתה גר בעיר דמנת לפני שהגעתי לפלסטינה הכבושה בשנות ה-60 של המאה הקודמת. הספר מדבר על המסע של חתיכת צופי עתיקה מדמנת לעבר פלסטין. ספר שברים כולל תמונות משפחתיות, מסמכים ועדויות על תנאי חיים במינימום לפני ואחרי הגירה. זהו תקציר כללי של הספר. ממתין לתרגום המלא של הספר כדי לגלות עוד על התוכן. תודה על ההקשבה.